ידידים שלום ביום הזיכרון לחללי צה"ל וכל נפגעי האיבה ערב יום עצמאות ה-72 למדינת ישראל, מדינה היקרה שלנו. כשאנחנו במצב הזה, כאומה ריבונית עצמאית, נוכל לתת את הדעת על מהותנו ועל דרכנו. כיצד אנחנו מתקיימים ואיך אנחנו רוצים לבנות את עתידנו עוד יותר בנסיבות אלו, כשחלק מאיתנו או חלק מהעולם שלנו עדיין סגור ומסוגר בבידוד. כשנעצור להתבונן מאיזה שורש אנחנו רוצים לבנות את עוצמת הקיום ואת העתיד, נזדקק למחשבה רבה? זה לא פשוט. כי אנחנו עוסקים רבות במעבר עצמו. אנחנו עדיין במצב של העברת הרהיטים מדירה לדירה, כשהדירה הקודמת, אני מתכוון הגלות, כבר הרוסה והדירה החדשה עוד לא בדיוק מסודרת. ויש איזו איבנות חומרית שקודמת לשיקום הרוחני. אז אכן אנחנו עסוקים בהיבנות החומרית די בהצלחה. היהודים בישראל, שלדעתי אמורים לשאוף לעבריות לה, שבאידי הלאה, מונים כיום יותר משבע מיליון איש, אבל אנחנו לא, לא מרגישים את זה. אנחנו חזקים, אבל למעשה אנחנו לא מתנהגים כך. בפועל, ישראל היא אחת המדינות המתפתחות ביותר מבחינה כלכלית, וטכנולוגית, ומדעית, ו... וכו'. מבין המדינות המפותחות היא, היא בין הה... הראשונות. יש כאן צמיחה אדירה, אבל בפועל אנחנו לא תופסים את זה. מכיוון שמבחינה רוחנית אנחנו לא תופסים את זה, אנחנו גם לא מפרשים את הצמיחה הזו כגאולה, אבל כשיפקחו עינינו, אז אולי יתגלה אז את ההליכות החיים שלנו, הליכות עולמנו החדש. הרב קוק דיבר במהלך הידיעות על הנושא הזה. על ההבנה העמוקה ויסודית של היהדות, של החוק הכולל גם את פרטי המצוות ולא רק את הרעיונות הכלליים. ההבנה עד כמה מרכזית ויסודית ההלכה להוויה הלאומית הישראלית. והראייה בכל אותן מצוות את מקור העוצמה. לא מדובר במצוות השכליות, האוניברסליות. בוודאי שאנחנו צריכים, אבל דווקא במצוות השמיות מפני שהן מייחדות אותנו. אם, אם תשאל, אחרי החשבון הברור והצלול של התזהות הלאומית תרבותית שלנו, נחפש ונמצא את התשובה רק במקום אחד, באותם הדברים המייחדים אותנו מכל אומות, לאו דווקא, לאו דווקא מנגידים אלא מייחדים, מפני שהעקרונות האוניברסליים הם טובים לכולם, זה נכון, אבל הם לא מייחדים ולא צריך להיות אומה בשביל העקרונות האלה רק. דווקא ההלכה היא השורה של עוצמה הזהות, גם היומיומי, היומיומית, גם של יחיד ויחיד וגם של החברה בכללותה. אנחנו צריכים ביום שכזה, ביום אה, לידה מחדש של האומה ושל המדינה ושל מלכות ישראל, אנ אנחנו צריכים למצוא ולהגדיר מחדש את מקורו של המושג דת משה וישראל. אם בגלות זה היה המקור לכוח ההישרדות, אני מציין, הישרדות, הרי שעכשיו זה צריך להיות המקור והמבואה לעוצמת הזהות הלאומית של ההווי, של החיים. אמנם קל לומר זאת, אבל בפועל, המימוש קשה עד מאוד. אף אחד לא, לא, לא יכריש את זאת. יש אומרים שעיקר היהדות הוא הערכים האוניברסליים. כך טען למשל אחד העם שחידש את המושג של מוסר הנביאים ולשיטתו זה עיקרה של היהדות. הרב קוק אומר בניגוד לזה ש שהחשבון הברור והצלול שיבוא לברר את זהותה של האומה לא יתמגג התמקד במצוות האוניברסליות ואמרנו וציינו וחוזרים ומשננים את זה שזה דבר חשוב ביותר אבל לא אך ורק אלא המצוות ה... מעבר למצוות השכליות דווקא במצוות השמיעיות לפעמים ההשלמה האוניברסלית אפילו תתנגד למצוות השמיעיות כשלא יתגלם מאורן, האור שבהן, וטענה שאין סיבה לחלק בין יהודים לאלה שאינם יהודים. שבת, לדוגמה, היא מצווה ייחודית ליהודים, וכך גם התפילין. האוניברסליות רוצה שהאמת, היושר והטוב יתגלו לכל, לכל בשווה. הצעד הראשון של הלאומיות הישראלית המתחדשת היה נטייה טבעית שבאה מתוך לחץ של גלות, שנאה ורדיפות שהיו. אז עוד לא עשו חשבון. ברור היה לכולם מי ומי, והיה מובן מאליו שהולכים להיפרד מן העמים. זהו הרעיון היסודי של הלאומיות הציונית החדשה. אבל בהמשך, בארץ ישראל, תשאל השאלה, ואז צריך להיעשות אותו חשבון ברור, צלול ופשוט, שמה שמייחד את עם ישראל הוא דווקא הקשר הישיר בינו לבין הקדוש ברוך הוא, האמונה שלו, ולא הקשר הכללי בין כל אדם לאלוהים. זה לא אומר בוודאי שזה איננו, אבל כשמטרילים, מתחילים מן הפרט אל הכלל. והצד הפרטי הזה הוא דווקא כללי, כי הוא חושף את האלוהי את אלוהי ישראל, שהוא אלוהי העולם. גם שמירת שבע מצוות בני נוער על ידי חסידי אומות העולם צריכה להיות על ידי אמונה במעמד הר סיני וקדושת התורה. תורת ישראל היא המקור לחיוב בני נוער ולערכים היסודיים הבסיסיים של ההתנהגות האנושית. על כן, אלוהי ישראל הוא אלוהי עולם, אמרנו. אני חוזר על זה. זה האל המוציא את ישראל ממצרים, המתגלה אליו בהר סיני והשולח לו לא נביאים, כי ביתי דווקא בית המקדש היהודי, איך הוא קורא לו בבת, בנביא ישעיהו? בית תפילה ייקרא לכל העמים, ולא כל מקום. כל בני אדם יכולים לעשות להם מקום תפילה בלי עבודה זרה, אבל המקום לכל העמים צריך להיות ירושלים, בית המקדש. אל העם, אל העם העברי צריכים לבוא כדי לבקש את הבשורה של גאולת האנושות כולה. מה שמייחד את ישראל הוא דווקא האור הכללי, הבשורה לכלל האנושות, אמנם לא בדרך האוניברסלית שעל פיה אותו חיוב מחייב כל אדם, אלא על ידי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ממלכת כהנים, כהן זה מי שמכהן, מי שקיבל על עצמו להיות בתפקיד של וגוי קדוש, זאת אומרת עם של קדושה, כשהסברתי בשיעורים קודמים שהקדושה לדעתי מתייחסת בהבנה אזוטרית אולי, אבל ממשית בביטוי שלה קדוש זה חיים, זה החוויה הה וההווי והחיים, זו קדושה. אז ממלכת כהנים וגוי קדוש, לעם המחויב, רק הוא הגוי הקדוש הזה במצוות שמיות וממנו מתפשטת הקדושה לכולם. בתור החיק המשפחתי, כשהבא ואימה מתנהלים ומתנהגים בדרך הישרה, בוודאי שכל הבעית מוכרן מאותם דרכים ומאותה ישרות. כשם שאין שוויון בין ישראל לכהן, אף שאחים הם, ועל ידי כהן, מקבל, מקבלים ישראל את הברכה והשפע. כך גם בין אומות העולם לישראל. ואור הזה הוא, כמו שאומר הרב קוק, באמת כללי ונהרג מכל נפש יפה. עניינה של נפש יפה הוא בכך שהיא לא אנוכית, אלא תכליתה התמסרות והדבקות ועד... באלוהים. הנפש היפה דביקה בערכים הגדולים והנהלים, ולא רק בצרכי הקיום. למרות שיש לצרכי הקיום מקום וערך. היופי הזה הוא דווקא עניין אוניברסלי, יש בו נכונות לשאת עול ונטל. על עם ישראל נאמר, אכן, אה, חלינו ונשא. חלו, חלונו, חלנו, חלינו, זה ב, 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 בספר ישעיהו, אכן, חלינו ונשא. כמו אדם שעולר ברחוב ולא נמנע מלעזור שהוא שנופל, מוותר על, על משהו מסוים כדי להרבות טוב, כי מה שמאיר בחייו, אלו ערכים נעלים יותר, ולא רק צרכי המציאות הפשוטה. לכן המצוות השמיעות דווקא, הן תכלית הנפש היפה. אז צריך להיות, אמרנו, מובנות מאליהן. כל אדם יודע שאין קיום לחברה, אם יהיה רצר וגניבה וניעוב וכו'. על כן מדובר בעצם צרכי יסוד של הקיום החברתי האנושי. לעומת זאת, דבקות באלוהים, המצוות השמיעות, היא ביטוי ליופייה אמיתי של הנפש. לדוגמה, להתייחס לפרק זמן שיש שבת, לייחד אותו להתבוננות בגדולת השם אה, בבריאה, ולדבקות ול, בו, ולתת את הדעת להכרת תודה ליציאת מצרים, לייחד אותו לעונג של מטרה עליונה ונעלה, עונג אה, המושג על ידי מאמץ מוקדם, והכינו את אשר יביאו. אדם לא צריך להיות כנוע לפני צרכי הגוף, ולוואי שיחיה זמן מה לפחות, כשאין לו צרכים, אין לו הצרכים האלה שצריך לעבוד קשה עבורם, ושהכל יהיה מוכן לו כמו בגן עדן, והוא מעל זה. על מה יתרח אדם? על המשמעות הרוחנית, העונג הפשטני הוא העונג על מנוחה ממלאכה קשה, אבל יש גם עונג חיובי מהיכולת לצאת קצת לחירות, להרים את הראש מעל העול המרביד של המלאכה, שכולה טיפול בזרח הגוף והחזקתו. היכולת להרים ראש מעל זה, לזקוף קומה ולהתרומם, זה דבר נפלא. זה, זה, זוהי קומתו האמיתית של, של האדם. האדם בעל נפש יפה צריך לשאוב דווקא לנקודה הזו. בבסיסן של המצוות השמיעיות עומדת הדבקות באלוהים אמרנו אבל דבקות בערכים נעלים זה הדבקות ב... והחדוש ברוך הוא זה לא להיות דבק אליו כדי להגיד בהיבט הד של הדתיות הרוליג'וזית אני, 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 אני מאמין בשם אלא בביטוי אין, אין כל מעשה אלא דבקות בערכים נעלים יותר מצרכי הקיום הפשוטים יש גם מצוות שכליות והן צרכי החיים. אבל מצוות הנעלות יותר, מצוות השמיעיות, הן כלליות יותר, הן מייחדות בשל העובדה שהן יוצרות את הדרך המתאימה, המתאימה לבשורת דבר השם, זאת אומרת לפרויקט האלוקי, לאדם האישי, דרך התורה ועם ישראל, זה ההיבט הכללי. הן הן אלו מצוות מושא השאיפה של כל נפש יפה, נפש ההורגת לטוב. השלם. יום עצמאות שמח להדהרת.